אהלן חברים, אני ליאור. אני גל. ואנחנו רוצים להזמין אתכם לכנס השנתי שלנו של נדלן אקספו. הכנס של נדלן ולעניין, והשנה המרצה הראשי אצלנו הוא גל, שידבר על תחום ההולסיילינג. אני גל. והכנס הזה באמת כנס מטורף. 19 מרצים לדעתי. אני אדבר על תחום של הולסיילינג ובר. מה זה בעצם הולסיילינג? איך מגיעים לחופש כלכלי באמצעות הולסיילינג? ואיך יוצרים עסק נדלני אמיתי בארצות הברית, עם מינימום הון עצמי ועם מקסימום נכסים. אז אם מעניין אתכם, הצטרפו אלינו לכנס, זה באמת משהו חד פעמי. ויש לנו גם מבצעים בכנס עצמו להצטרפות למסלול שלנו, אז לא לפספס חברים. נראה אתכם בכנס.